בוא ננסה קצת לוקוסים. בוא ננצל פה איזה חתיכה גדולה. אין לי שוק לידר, אין לי כוח לעשות. זה בטח יעלה לי בדה גדול. תיזהר, אמרתי לך, הם עולים על הריף. טוב, אני גם נעשה קצת לוקוסים, אבל להבדיל ממך יריב, אני לא אזרוק לעומק, אני אעשה משהו אחר, אני אזרוק לקטע. זה מה שאמרתי בדיוק, שיקרה לי אותו דג גדול, שאין לי שוק לידר. מה זה עושה פה? כמו שצריך הפעם, קצת יותר ארוך ויותר חזק. שוק לידר, חושבתי זה שוק לידר 40 או 50 ליברה, הוא קורא אותו בשנייה, כמו שראיתם. נשנה את ה... איזה ים אבל, אחי. יואו! יואו, אני מפלץ אותה איתה, לא הצלחתי להוציא אותו. אחי, פעם שנייה. אוף, אוף, זהו, גדול. אתה מבין מה זה גדול? אמרתי חיים רק גדולים, יריב, לא יהיה קטנים. מפלצת. מהר יריב, מהר! חכה שהגל יעלה! נזהר מהגלים! מה זה? זה מפלצת. אמרתי לך, יש גדולים! תראה איזה גודל! תראה איזה גודל! צא, צא משם, צא מהגלים, צא מהגלים! הבלק מינו שלי, אני לא מאמין! תראה, אמרתי לך, הבלק מינו! תראה! תראה איזה דבר! יואו! אמרתי לך, הענק שקרה לי בלכת. כל הכבוד. וואו! תשחרר אותו. מה פתאום, אני לוקח אותו לסבתא שלי? תראה את הבלק מינו! תן לי אותו לפחות, עזרי את הבלק מינו המוצץ. אני מוצץ. אמרתי לך מפלצת קרה לי, תראה איזה דבר. וואו. וואו, אחי. תראה איך הוא לקח לנו את הבלק מינו. הרגשתי, אמרתי לך שתי פצצות. איזה חתיכה.
אחי, ראית איך הוא משך לי את כל הסגורה? כן, אני אומר לך, יפגר, זה היה לי מקודם, מה אמרתי לך, אני מפלצת, אתה לא האמנת לי, תראה איזה דבר. וואו, אחי, לא. אחי, יש לו איזה 6 קילו. שימו אותו על הגריפר, נראה. איזה מפלצת, אחי. אחי, הוא לא מעניין אותו הבלק מיון, איך הוא תוקף. וואו. וואו. יותר גדול ממה שתפסתי כל הזמן. דייר, דייר, תסתובב, בוא לפה, בוא בוא. יואו, אחי, מה הוא עשה לי? אמרתי לך, אחי, יש פה מפלצות היום. וואו. כמה? שש קילו. אמרתי לך, 6 קילו בול. פלצת, אני מרגיש אותם שהם תוקפים, תחזיק. יואו אחי. מטורף, מטורף באמת. אחד הגדולים שראיתי אי פעם. לפחות את הבלק מינו שלי שהוא זיין לי ולקח לי. חזר לנו הבלק מינו. חזר לנו הבלק מינו. אמרתי לך, יש פה מפלצות היום, הרגשתי אותו. רק שאני לא הצלחתי כמו איזה הומו. תראה איך קראת שוק לידר, קראת חוץ. יהיה לכל אחי. אמרתי לך, שוק לידר ארוך, שחר, זה על זה. לא, קראת חוץ אחי, תראה איזה גודל, 6 קילו, מה? וואו. עשית את שלך היום. עשיתי את שלי היום. שחרר את הקטן מהר. אני אשחרר אותו עכשיו. עכשיו תבין מה זה קטנים ומה זה גדולים. חשבת מקודם אני מסתלבט איתך. אמרתי לך אחי מפלצת, לא הצלחתי למשוך אותו. יואו, אני לא מאמין שהוא תקף פעמיים. פעמיים אחי, אה? וואו. איפה הקטן? לא יודע, הוא ברח לי, הוא לא פה. טוב מאוד. הוא היה פה בבא. 6 קילו, אשכרה. אה? תוציא לו. תרים אותו, תרים. וואו, אחי. זה עכשיו שאתה תבד, 6 קילו, מה? הרגשתי אותו אחי, פצצות של מוות. יואו שחר, איזה חתיכה אחי. אחי, זה החתיכות של חורש, של העונה. אמרתי לך, תקשיב, יאללה, שים אותו, אני אומר לך, יש עוד גדולים. קטנים לא יהיו, רק גדולים. בוא תראה, יש לו פה זה דק קטן, בוא תראה, בוא תראה. זה מה, מוכלים, זה מה שהוא מחכה. לא יהיו מה שתקף פעמיים. וואו, תרים. וואו, תשמע אחי. פנתיאון, באמת. אני אשים אותו אבל. שים אותו פה על הסלע, בתוך הרשת שלך. תראה לי רגע. חתיכה, תראה, אוכל נסראלו, תראה מה זה. מה אוכל? תראה מינו, לא? 60 סנטים. יותר אפילו, 60, 65, 64. מה זה כבד הוא? איזה מפלץ! מה זה? אלוהים, שישמור אותי! ירמד, ברחת פעם אחת, חתכת את החוט וחזרת עוד פעם, איזה סתום. תמור! רגע, הרשת לי. תראה את הראש. אחי, תראה איזה ראש, יא, חושי לי. זה היום יהיה לנו סרטון משותף. כן. הבריחה שלי והתפיסה שלך, כך. יאללה, שים אותו, אני אומר לך, יש עוד פיצוצים. יש לנו פה איזה נעילה. או, טונית! סוף סוף תפסנו טונית השנה. הופה, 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 טונית, סוף סוף! עוד ככה ישור. אוי, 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 איזה גלים. נו! הופה, טונית ראשונה לעונה. לא כזו גדולה. אבל סוף סוף טונית. איזה תענוג, כמה חיפשנו, לא רע.